שלום לכולם, משה קוניקוב כאן איתכם. היום אני רוצה לתת לכם אחלה דרך שאתם יכולים לעבוד על הטכניקה של הגוף שלכם. אם בן זוג, כל מה שאתם צריכים, כפפות, אתם אפילו לא חייבים כפפות. בעצם אנחנו עובדים על הידיים, אוקיי? מה שאנחנו עושים, אחד מהמתרגלים מרים את הידיים, והוא אומר לשני מה לעשות, אוקיי? זה נראה ככה, אתם ג'ה, פה, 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 פה. אוקיי? עכשיו כמה דגשים, בסדר? מה שקורה בדרך, מה שאני רוצה, אני מרים לו ג'אב, היד השמאלית שלי, הוא נותן לי מיד שמאל שלו, בסדר? כי אני רוצה לתרגל להרים את הכתף, אני לא רוצה להיות פה פתוח שאני חשוף, פה. אוקיי? ג'אב, ג'אב, קרוס. אוקיי, קרוס זה עם היד האחורית, ג'אב עם היד הקדמית. עכשיו שימו לב שאתם מחברים כל פעם שאתם עובדים עם יד מסוימת, אתם עושים גם צעד קטן או סיבוב של הרגל באותו צעד. אם אני נותן אגרוף עם יד שמאל, אני נותן צעד קטן עם רגל שמאל קדימה. אוקיי, אותו דבר עם רגל ימין. אם אני נותן אגרוף עם יד ימין, אני נותן צעד קטן עם רגל ימין. אוקיי, כי הכוח של המכה הוא לא מגיע רק מהידיים, הוא מגיע מהאגן, שם הכוח שלכם עם המשקל גוף. בסדר? אז מפה אני מחזיק, הופ הוא נותן לי. הופ נותן. עכשיו חשוב מאוד גם לא לעבוד חזק, זה יעשה נזק לאורך זמן למרפקים שלכם. וגם כל פעם שהוא נותן את החלש, אני נותן לו כזה ליטוף עליה. תן לי, הופ, תן לי, הופ. בסדר, עכשיו אפשר, אתם יכולים להתחיל עם דברים מאוד מאוד בסיסיים. רק ג'אב. נגיד אתם עובדים, 5-5. הוא נותן 5 שמאל, 5 ימין. אז אנחנו מחליפים תפקיד, אז הוא נותן 5 פעמים שמאל ימין. שמאל ימין, אז מחליפים תפקיד, אתם יכולים לשלב עוד כל מיני קומבינציות, אתם יכולים לשלב ביתות, אתם יכולים לזוז, לתת נגיד שמאל ימין ולזוז, שמאל ימין ולזוז, שמאל ימין ולזוז, בסדר? אחלה דרך, מאוד מאוד פשוט, מאוד כיף גם, אחלה כושר חוץ מזה, ככה להתחיל להתאמן. כמובן ששימו לב לפרטים הקטנים, שאתם עובדים כמו שצריך טכניקה, מכניסים את הכתף, מסובבים את היד, שומרים, מכניסים את הלסת, אוקיי? להתרגל, לעבוד כמו שצריך, לאורך זמן, זה ככה, אתם תראו איך שאתם תשתפרו. אשמח מאוד לשמוע את התגובות שלכם לסרטון, מוזמנים להשאיר אותם כאן למטה, ואיך אתם בעצם, האם הסרטון הזה עזר לכם, איזה עוד סרטונים כאלה הייתם רוצים לקבל. אשמח לשמוע, מוזמנים להשאיר כאן למטה, תראה בסרטונים הבאים, עד אז, משה קוניקוב, טיפים קו מגע ולחימה.